דמיינו את זה. אתם מול נוף מרהיב עין, נושמים עמוק אוויר פסגות צלול. הביטו בצמחייה השופעת, התפעמו משפע פרחי ציפור גן עדן. מששו את הרוגע והרגישו בו. ממשי ומפנק. הנופש שלכם. בשבילכם אנחנו כאן, כי אצלנו השירות הוא בטבע. ניר עציון, לא מתפשרים, בשבילך. על הר הכרמל, כ-234 מטרים מעל פני הים, בתוך פנינת טבע ייחודית, שוכן המלון השייך למושב השיתופי הדתי ניר עציון. במלון ניר עציון מחכים לכם חדרי אירוח מפנקים, מעוצבים בריהוט כפרי וקרתי שישרה עליכם תחושת חמימות. חדרי המלון צופים אל הנוף הפסטורלי של חורשת הכרמל וחופיו הכחולים של ים התיכון. חלקם ממוקמים במבנה המרכזי וחלקם חדרי גן הממוקמים בתוך גינות ומרחבי דשא. ארוחת הבוקר הישראלית העשירה היא התחלה נפלאה לפתיחת יום ארוך וגדוש פעילויות במלון וסביבותיו. חלונות חדר האוכל המרווח משקיפים אל חורשת הכרמל המוריקות ולחוף הים התחול. אתם מוזמנים ליהנות גם מלובי בר ומהתפריט החלבי שלנו. ובאירועים מיוחדים תוכלו להזמין חדר אוכל פרטי במיוחד לקבוצה שלכם. הכשרות המהודרת כל השנה שמה אותנו בין המלונות המובילים ברמת הכשרות בארץ, ומאפשרת לכם להתארח במהלך כל השנה מבלי כל חשש. כן, תרגישו בבית. אנחנו כאן, לא מתפשרים, בשבילכם. בואו ליהנות מההרצאות המרתקות, מהפעילויות האטרקטיביות, מחוויית הלימוד העשירה ומהמרגוע הנפשי שייתן לכם כוח. הפעילו את עצמכם בחדר הכושר ובאולם הספורט המרווח. שחו להנאתכם בבריכת השחייה הענקית, המקורה והמחוממת. כל האפשרויות פתוחות, רק תבחרו. הגעתם? ברוכים הבאים. בדלפק הקבלה נקבל את פניכם ונעמוד לרשותכם לשירותכם. אתם מוזמנים לקחת נשימה עמוקה ולהירגע, לשכוח מהכל וליהנות מנופש עם אוויר ואווירה במלון ניר עציון.